הלו, שלום. שלום, מה נשמע? בסדר. אני מצאתי את המספר שלכם מהאינטרנט. אני רוצה להזמין קרטונים, איפה אתם נמצאים? אנחנו נמצאים בצומת קריית אתא, בצפון. אוי, קריית אתא זה רחוק לי, אני מהמרכז, מתל אביב. זה לא בעיה, זה לא בעיה. יש לנו משלוחים בכל הארץ. באמת? ואיך כן. נקרא האתר שלכם? האתר שלה נקרא ויקטור אריזות. אתה נכנס לאתר ואתה יכול להזמין דרך האתר כל המגוון קרטונים, מוצרי אריזה, למעבר דירה. ויש משלוחים עד 4 ימי עסקים, זה עד הבית שלך. עד הבית? עד הבית זה מגיע, כן. אתה מקבל הודעה מסודרת. איזה כיף, אני עכשיו אזמין. וואלה, תודה. זהו, אם יש לכם עוד איזשהו שאלות, יש לך באתר שלנו גם את הכל המספר. מגיע עד הבית? כן, כן, עד הבית. ויש חבילות מעבר, מה יש שם? פצפצים? יש לנו מגוון, הכל? יש לנו הכל, יש לנו קרטונים, יש לנו פצפץ, יש לנו דביק, הכל מה שאתה צריך למעבר דירה, משרד. זהו. יופי, זה נהדר, אני אזמין עכשיו, תודה רבה לך. תודה על הפנייה, שיהיה לכם המשך יום טוב.